זה הבית של בן גוריון? זה הבית של בן גוריון. שהוא קנה בכספו? הבית הפרטי שלו, קנה אותו בכספו. היום זה חדר המגורים. פעם זה היה כל הבית. זאת אומרת, פולה, דוד ושלושה ילדים במרחב הזה, כל מה שאת רואה מסביבך הוא מקורי. בואי למטבח. זה אנקור 11 של בן גוריון, ומה לדעתך, עובד או לא עובד? אני חושבת שאפשר לשמוע. אפילו חלב יש לך כאן אם את רוצה להכין קפה. עובד לגמרי ומקרר. תשמע, הפריזר כפול לחלוטין. את המקרר הזה שבו פולה שמרה את המצרכים לקוצ'מוץ' המפורסם שבן גוריון אכל בכל בוקר, הביאו לבית שלהם בתל אביב בשנות ה-60 של המאה הקודמת. והוא עדיין עושה את העבודה שלו, מקרר. שבי רגע על הפלסטיקים האלה לעומת הפלסטיקים שלנו, שלי ספציפית בבית הם כבר חצי שבורים, הכל וזה. עכשיו שוב, זה 60 שנה, תראי מה זה, עומד. ותני לספר לך, כשתבואי פה בעוד 10 שנים, יעמוד, אני מבטיחה לך. תגידי, בבית שלך, יש לך מקרר? איי, אל תפתחי כאן את הפתח. למה? יש לי מקרר בין שנתיים, למה? כי הוא מקפיא את כל הירקות, כי הוא מזמזם זמזומים לא נכונים, כי כל הגומי מסביב לפריזר אכול. אין, לדעתי, שנתיים, כאילו, עוד שנה, נמשוך איתו, ולהתראות, אני לוקחת את זה. אז אפילו יש לזה מושג, יש לזה שם, התיישנות מתוכננת בעברית, או פלנד אובסלנס באנגלית. פלנד אובסלנס? כן, שמתכננים, מתכננים את ה... כן, מתכננים את ההתיישנות או את ההתקלקלות. היום, למי אין מקרר בבית? לכולם יש מקרר בבית. אז זה חנות של מוצרי חשמל או חברה של מקררים. איך היא תמשיך למכור מקררים כשלכולם כבר יש? היא צריכה לדאוג שיהיה איזה שהם מחזורי מחירות. היא צריכה לדאוג שהדברים יתקלקלו ולא יחזיקו לנו 80 שנה. אחרת תהיה להם בעיה. וככה זה כמעט עם כל מוצר שיש לנו היום. התיישנות מכוונת היא למעשה קציבת אורך חייו של מוצר באופן מלאכותי. נותנים לו בעצם תאריך תפוגה. הפעם הראשונה שנדלק הרעיון הזה, זה היה לבחירים בתעשיית הנורות לפני 100 שנה. קרטל הנורות הבין שאם אורך החיים של נורה ימשיך לעלות, הם יפשטו את הרגל. אז הם התחילו להקטין את אורך החיים של הנורה, לסרס את הטכנולוגיה ככה שהיא תחזיק פחות זמן. כלומר, קבעו שהנורות יוכלו לפעול רק עד 1,000 שעות. עד 1,000 שעות, החלטה שביניהם שהם עשו. דבר מפורסמת אחרת היא גרביונים. גרביונים של נשים, את יודעת, שיוצאים ליציאה. כמה זמן זה מחזיק בדרך כלל? הייתי רוצה להגיד עונה, אבל בדרך כלל ערב? ערב, חד פעמי. חד פעמי. אם היו מייצרים את זה חזק, והיה תקופה בתחילת המאה שייצרו את זה חזק... האמת, לא הבנתי איך כל כך בשנות אופנה לא הצליחו לייצר גרביון שלא יקרה. אני יכול להסתכל על כל מיני דוגמאות שבהם אני רואה שהדברים מחזיקים מעמד, ולכן קצת קשה לי להאמין שזה בלתי אפשרי לייצר מקרר או מכונת כביסה שיחזיקו 30-40 שנה. נראה שזה לא מפריע לכם. אני מבינה שאפילו השער מפעם. סיפור של 100 שנה. שער מלפני 100 שנה? מאיפה הבאת אותו? שכב אצל מסגר, ושאלתי אותו למה זה שכב ככה. הבית של יחיאל במושב מזור הוא תזכורת לחפצים של פעם. כבדים, עמידים ועדיין עובדים. מה, עובד? כבר חי משנות ה-50, בלי בעיה, אף אחד לא תיקן אותו. זה עובד אפל? כן. די, מה. ממתי זה? בין הראשונים שלהם. הפן עשוי מברזל יצוק, וכמובן שהמנגינה כאן מתנגנת רק באופן אנלוגי. לא, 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 לא. חילי, כאן מרגישה שחזרתי 100 שנים בזמן. לא, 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 לא. כבר שאני לא יודעת את הריקודים של פעם. היום הפטנט הוא לעשות את זה מסחרי, לייצר מוצרים שהם לא כדאי לתקן אותם, לא מדברים על איכות. וזה מה שמעניין היום זה רק כסף, והדבר הזה מתגלגל. מספיק, מספיק. כן, זו הכלכלה, אבל זה לא רק שעושים לנו בכוונה. היום כל המכשירים זולים בהרבה, מחומרים עמידים פחות, אבל נגישים כמעט לכולם. סלולרי, למשל, יש גם במקומות הכי עניים בעולם, וזה מגיע על חשבון האיכות. המכשירים גם הרבה יותר רגישים. בעבר, רוב המכשירים האלקטרוניים והחשמליים, לא היה בהם אלקטרוניקה מתוחכמת דיגיטלית, ולכן הם יכלו להחזיק הרבה יותר זמן. ברגע שאנחנו מכניסים רכיבים אלקטרוניים רגישים,
וזה במגע עם מים ולחות וכולי, זה מתיישן. בשורה התחתונה במחשבים, בציוד אלקטרוני, מייצרים רכיבים לפי אורח חיים. אורח החיים רק מתקצר, ובכל דגם חדש, הרכיבים משתנים. כמעט ולא תמצאי מתנים שהם מתאימים בין מחשב למחשב. כל מחשב שמייצרים, יש לו קונקטור אחר. בדל עצמו את יכולה לראות אחד, שתיים, ויש פה עוד בפנים שלוש מתנים לנובו, את יכולה לראות קונקטור עגול, קונקטור מלבני, קונקטור קטן. מכריחים אותך לקחת מתן אחר, כשהוא מתקלקל אתה צריך רק את זה. אפשר היה לעשות אחידות, לא עושים את זה. יש כנראה אינטרס מאחורי העניין. האם יש למכשירים סוג של מנגנון של התקלקלות, השבתה מתוכננת? כלומר, האם הם מחשבים את קיצם לאחור? התשובה היא חד משמעית, כן. היום כל יצרן שמייצר ציוד, לציוד יש מה שנקרא MTBF, שזה בעצם אורך החיים שלו עד לתקלה. כלומר, לכל מוצר המפתחים מריצים בדיקות כדי להעריך את אורך החיים שלו, ויודעים מתי תקרה תקלה מהותית, או מתי המוצר ישבוק חיים. לעתים, בכוונה, מכניסים חלק שמתקלקל מהר יחסית, או שלא משתלם לתקן, ועדיף כבר לקנות חדש. לדוגמה, במדפסות. הצ'יפ הזה בעצם מדווח למדפסת כמה דפים לפני סוף המונה. תחליפו אותי, ברגע שהמונה הגיע לקיצו, אז המדפסת מושבתת. במדפסות פשוטות אפשר לשלוט על המונה הזה לבד, במדפסות אלקטרוניות זה כבר מסובך יותר. ישנם כל מיני תוכנות שמיודעות לגשת לתוכנה של המדפסת ולאפס את המונה, ואז למעשה אפשר להשתמש, כשזה טוף נפרד, אפשר להשתמש בו עוד. מיקסר, קיבלתי אותו כשהשתחררתי מהצבא, ואני היום בת 71, אז תעשו חשבון, והוא עדיין עובד. זה בלנדר שקיבלנו לחתונה, התחתנו ב-78. את המיקסר בין ה-50 והבלנדר שיציין 47 שנים, העבירה אמא טובה ליובל אחרי החתונה שלו, שהתקיימה לפני עשור. ומה עם מכשירי החשמל שיובל קיבל לחתונה, אתם שואלים? הטוסטר הזה כבר התחלף 3 פעמים מאז החתונה. הקומקום החשמלי הזה גם זה או השלישי או הרביעי ב10 שנים האחרונות. קומקום, אם הוא עובר את השנתיים, אנחנו עושים לו מסיבה. כל המוצרים שסביבנו. הטלפון הזה לא יחיה יותר מ3 שנים, אני באמת אלטף אותו מאוד יפה. ואם הוא נופל על הרצפה, הלכה הזכוכית, אפשר לקנות חדש. היום לעומת לפני 3 שנים, יותר אנשים מגיעים לתקן? יש יותר תקלות בפלאפון? חד משמעית. בקיצור, שביר מתפורר בקלות, ואז נוצרה תעשייה של כיסויים קדמיים ואחוריים, רק כדי שהנייד לא יישבר. אבל מבפנים, סלולרי שהיה חדיש בתחילת השנה, בסופה כבר מחשב את קיצו לאחור. מבחינת יצרן, הם כותבים וחותמים על הסוללות שלהם מאחור, שאמור להחזיק 5 שנים. לא נתקלתי בסוללה חוץ מטלפונים ישנים יותר, שעד היום יכולים לתפקד עם אותן סלולות לפעמים. עכשיו אנחנו מחממים את הטלפון שלך כדי להוציא את הגב שלו. הגבים של האייפונים והסמסונגים הם מודבקים. בעבר הייתי יכולה לפתוח אותו ולהוציא את הסוללה, ועכשיו כבר לא. למה? איך? זה בכוונה, לא? גם. חלק אומרים בכוונה, חלק אומרים זה עניין של ייצור. אפל, מלכת הייצור והחדשנות, שכללה והביאה לשלמות את רעיון ההתיישנות המתוכננת. בחברה הודו בעבר שתוכנות לעדכון גרסה מעטות את המכשיר שלהן. ולא רק זה, בחברה מצאו דרכים יצירתיות להקשות על התיקון גם למי שרוצה לשמור את האייפון הישן שלו ולא לקנות חדש. Apple invented a brand new screw specifically for this phone to keep people like you and me out. They don't want us in here able to replace our own battery. And I decided that that wasn't okay. And so I reverse engineered their screw and we started making and selling screwdrivers for the iPhone. והיום בעידן הפוסט ברגים יש מי שפיתח מכונה מיוחדת רק כדי לקלף את האייפון. המכונה עומדת פה בדוכן הזה אך ורק בשביל תיקוני אייפונים, את הגבים של האייפונים שלהם. מה זה? יו! מיי גאד. רוב האנשים עם האייפונים מסתובבים, האייפון בצורה כזאת. מכניסים אותו למכונה אצלנו פה, מיקרוגל אחד גדול לאייפונים. המכונה בעצם, כמו שאת רואה, מתחילה לעבור פס-פס ולהוריד את הדבק, תוך כדי שהיא שומרת על הרכיבים החיוניים בטלפון, כדי לא להרוס אותם. וברגע שמסיימים את הדבר הזה, אנחנו בעצם לוקחים, ברגע מדביקים את הגב מלמעלה, ואז זה יראה כמו אייפון חדש, דנדש לגמרי.
זה לא רק חשמל ואלקטרוניקה. הרי כבר לא קונים ריהוט לכל החיים, שם קוד איקאה. בגדים ונעליים מחליפים לפחות בכל עונה. אנחנו קונים וזורקים, צורכים ושוכחים. בכל שנה צריכת הציוד האלקטרוני עולה ב2.5 מיליון טונות. יותר מ-59 מיליון טונות של טלוויזיות, סמארטפונים, מכונות כביסה ומחשבים נזרקים לפח. אנחנו נמצאים עמוק עמוק בתוך תרבות הצריכה, ויש איזו דרישה כל הזמן להתחדש, ואנחנו רוצים כל הזמן חדש. אז שם מונחת הבעיה. אז יש ניסיונות למחזר וגם ניסיונות חקיקה. אבל הנה, בקליפורניה, מתקן מחזור למוצרי אלקטרוניקה נוצצים וחדשים שמעולם לא נפתחו. הם פשוט לא נמכרו, לפני שהגרסה היותר חדישה שלהם יצאה לשוק. Brand new. Never been opened. Here's a bunch more right here. הגאדג'טים הנוצצים של היום הם הזבל של מחר. ולמרות המשבר הכלכלי, ההתחממות הגלובלית, המגפה שעדיין נותנת את אותותיה, ומלחמה שלא שוכחת, הנה הגיע נובמבר. חודש הסיילים הגדול, וכולנו נרצה להתחדש, לא נחשוב על המחר, אלא רק לאן לזרוק את הדבר החדש של אתמול.